השבוע האחרון של ספירת העומר, רבנו אריה הקדוש אומר שזה כנגד תיקון מידת המלכות. הלכה למעשה, מה התיקון, מה העבודה שיש לנו בלתקן את המלכות? בזוהר הקדוש כתוב שהמלכות תכונתה דלת לה מגרמה, אין לה מעצמה כלום. והעבודה שלנו בתיקון המלכות זה שאנחנו נבחין ונזהה בתוכנו שאם הקדוש ברוך הוא לא מחיה אותנו, אין לנו שום דבר. הרבה פעמים אנחנו מרגישים בחיים שלנו, יש ימים שכל מה שנעשה נצליח, נהיה חכמים, בעלי תושייה, עצה, גבורה, ופתאום מישהו חיבה את השלטר. אדם קם בבוקר, הוא לא מבין כלום, הוא לא יודע כלום, הוא לא יכול לעשות שום דבר. המהלכים האלה, ההנהגה הזאת שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו, זה לצורך תיקון ובירור מידת המלכות. שבירור מידת המלכות זה שאנחנו נזהה בתוכנו, ונבין ונתבונן ונשיב אל הלב, אם הקדוש ברוך הוא לא מחיה אותי, אז אני גולם גמור. אבל אם הקדוש ברוך הוא מחיה אותי, אני יכול להיות מלאך ושרף, ופותר את כל הבעיות של כל העולם ושל כל כדור הארץ. מידת המלכות זה לזהות. כאשר אנחנו מצליחים, אז זה סייעתא דשמיא. ומאז שאנחנו שוכחים לפעמים שזה סייעתא דשמיא, אז הקדוש ברוך הוא מכבה את האור. פתאום אנחנו מוצאים את עצמנו בחושך. מה העצה למנוע את החושך? להשתדל מאוד להגיד תודה על ההצלחות שלנו. כשאדם אומר תודה על ההצלחות שלו, אז הוא מאיר בתוכו את נקודת האמת, נקודת אמת המלכות. ומהי נקודת אמת המלכות? הקדוש ברוך הוא מחיה אותי, הקדוש ברוך הוא נותן לי את החוכמה, הקדוש ברוך הוא נותן לי את העצה, הקדוש ברוך הוא נותן לי את הכוח. כשאדם מזהה את זה בתוכו, לא צריך לכבות את האור. תירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.